אז ככה, אם יש כמה שאלות שאני מפספסת, אז תגידו לי. אני אשים לב לשאלות, בסדר? ומקסימום אני... כן. אז היום אנחנו התכנסנו על מנת לדבר על טופס 116, בקשה לתיאום מס. בדרך כלל אנחנו משייכים את כל הוובינרים שלנו איכשהו לכל מה שקשור לפיננסים, לפרישה, והיום אני יכולה להגיד לכם בוודאות שהטופס הזה זה טופס שממלאים אותו המון מתכנני פרישה, רואי חשבון, יועצי מס, גם סוכנים וגם יועצים פנסיונים עבור הלקוחות שלהם, וחשוב לדעת איך למלא אותו נכון, איפה הסיכונים, איפה אנחנו, מי שהמייצגים, מי שצריך להגיש את הדוחות השנתיים, נתקלים בכל מיני פתאום תשלומי מס של הלקוחות שלנו, בגלל המילוי הלא נכון של הטופס הזה. נתחיל. אז כמו שאתה רואה, אוהד, זה נראה טופס מאוד מאוד ככה תמים, אבל בואו נראה מה חבוי. פשוט וקל. נכון. טוב, אז ככה, קודם כל, מי צריך לבצע תיאום מס? אני רוצה לבצע תיאום מס, אז קודם כל, מי שיש לו הכנסות משני מקורות במקביל, צריך לבצע תיאום מס, אוקיי? יש כאלה שמבצעים תיאום מס כדי לקבל איזשהם הטבות מיסויות, כמו זיכוי תרומות לדוגמה, אז פה זה לא חובה, זה לגמרי... אם הוא רוצה לקבל את ההטבה כבר בתוך התלוש משכורת שלו, ולא בהגשת החזרי מס לשכירים. אז תיאום מס יש לו המון המון תפקידים, חלקם זה must, נישום חייב ללכת ולבצע תיאום, וחלקם זה ממקום של לקבל יותר הטבות מס. רוצה להוסיף, איתן? קודם כל זה שני מקורות או יותר. שני מקורות או יותר. יצוין. וגם לגבי ההפרשות הפנסיוניות, חשוב לומר שתכף נראה בהמשך המצגת שצריך לציין שם גם את נושא ההפרשות. זה לגמרי לטובתנו פה. כן, לקבל זיכוי ממס. לקבל את המקסימום שאפשר. נכון. אז מדוע צריך תיאום מס? כמו שרשום פה, אנחנו מחשבים את ההכנסות שלנו לפי נתונים שהם שנתיים, מס הכנסה לוקח את ההכנסות שלי מכל המקורות, הכנסות מיגיעה אישית, ובעצם הופך את זה למין הכנסה אחת גדולה. אם אני אעבוד אצל שני מעסיקים במקביל, ואני אפעל בשיטת, אני קוראת לה השקרניקים, אז בעצם אני מדווחת שזה מקום עבודה יחיד אצל כל אחד מהם, אני אקבל נקודות זיכוי אצל כל אחד, ומיסוי החל מ10% אצל כל אחד מהמעסיקים, והרי שאני הופכת להיות עבריינית חוק. מצד שני, אם אני כן אדווח שיש לי משכורת נוספת, ואני לא אמציא אישור לתיאום מס, הרי שמחויבים לנקות לי לפי המקסימום, שזה 47%. טוב, אז מתי מגישים את הבקשה לתיאום מס? בעיקרון כבר ב-15 בינואר ניתן כבר להגיש את הבקשות, הם לוקחים לעצמם כמה ימים רק כדי להכין את המערכת לשנה החדשה, לפעמים אפילו לפני ה-15, ובמהלך השנה אני יכולה להגיש. ברגע שהשנה מסתיימת, אני לא יכולה להוציא אישור לתיאום מס עבור שנה קודמת, אני יכולה להגיש דוח להחזרי מס לשכירים. טוב, למי מגישים את הבקשה לתיאום מס? אז קודם כל הבקשה מוגשת לחוליה 17, בעצם לפקיד השומה לפי מקום המגורים, ואם מדובר במישהו שהתיק שלו מנוהל בפקיד שומה אחר, כגון עצמאי, בעל שליטה, חייב בהגשה מכל סיבה אחרת, אז הבקשה לתיאום מס תוגש לפקיד השומה, שם התיק מנוהל. עכשיו, איך אני יודעת איפה פקיד השומה שלי? כשמדובר במקום מגורים, לגבי עסק, אומנם רשום שם באתר כתובת העסק או מקום המגורים, לא תמיד מחליפים מיידית את הפקיד שומה בשל שינוי במקום של העסק שלי, איפה שהעסק נמצא. זה בעצם מצוין בפתיחת התיק שהעצמאי פותח. נכון, אז שישאל את הרואה חשבון איפה התיק שלו מנוהל ולשם הוא ישלח. לגבי שכירים אחרים, פנסיונרים וכאלה, שהתיק שלהם לא מנוהל בכל מיני פקידי שומה אחרים, איך הם בודקים איפה פקיד השומה שלהם, הם נכנסים לאתר מס הכנסה,
אני שמתי לכם פה לינק, אתם רואים פה לחצו כאן, זה לינק שלוקח אותנו ישירות לחיפוש לפי יישוב, חיפוש פקיד שומה לפי מקום המגורים של הנישום, רושמים את הכתובת, או נפתח איזשהו חלון, ואז מסמנים, לוקחים בעצם את מקום המגורים, ומבקשים סוג משרד שזה פקיד שומה, וחיפוש, וזה נותן לי את פקיד השומה, למשל פה קריית אונו, זה פקיד שומה גוש דן, אוקיי? אתה מציין, חוליה 17, זה חוליית תאומי מס ופיצויים, וככה זה מופיע גם באתר, במחלקות. נכון. תאומי מס, פיצויים והחזרי מס לסחירים, זאת אומרת כל מה שנוגע גם לפיצויים וגם סחירים, גם עצמאים, שבמקביל הם סחירים. טוב, אז כיצד ניתן להגיש את הבקשה? אנחנו עכשיו בתקופת קורונה, לא כל הבקשות בעצם יכולות להגיע פיזית, אנחנו רואים כבר איזשהו סגר שלישי גם אוטוטו, אז יש לנו כל מיני דרכים להגיש את הבקשה לתיאומי מס, אז ראשון זה הגשה פיזית לחוליה, 2, הגשה דרך מערכת פניות, מפל, שוב יש כאן לינק, אתם נכנסים ישירות למערכת פניות מפל, ואתם, תכף אני אראה לכם איך בדיוק ממלאים שם את הנתונים. 3, הגשת בקשה מקוונת דרך אתר רשות המיסים, יש לנו ממש, ברגע שאתם תלחצו, יש לכם, אתם תקבלו את זה ב-PDF, ותוכלו ללחוץ שם על הקישור, זה שולח אותנו ישירות לאתר של מס הכנסה, ואז באופן מקוון אני מכניסה את הנתונים, אבל תכף נראה שלא כל אחד יכול להגיש דרך האתר של רשות המיסים, ברגע שזה קצת מסתבך, אז כבר מבקשים לשלוח את זה בדרך אחרת. יש לנו ב4 את האפשרות דרך מערכת המייצגים שע"ם, ושם בעיקרון כל תיק אפשרי? כל תיק. אבל רק את התיאום מס הראשון בעצם, ברגע שזה הופך להיות תיאום מס בפעם השנייה באותה שנת מס, זה עושה זה שהן בעיות. לא, דווקא הפוך, דווקא אם מגישים דרך אתר האינטרנט זה one shot, אפשר רק פעם אחת לעשות, ובדרך מייצג אפשר לשנות את התיאום מס כמה פעמים בשנה, זה היתרון. מעולה, אז דרך שם עוד מעט אתה תדבר על מערכת שם, ואיך אפשר להגיש את זה, איך ממלאים את הנתונים, אז כל המייצגים פה תקשיבו טוב, כי אנחנו ממש לפני ההגשה של כל הבקשות האלה של התיאומי מס, ב-15 בינואר אתם תהיו מלאים בעבודה. האם אפשר להגיש דרך האינטרנט על שנים קודמות? תיאומי מס אי אפשר, רק עבור השנה הנוכחית. שנים קודמות, זה בעצם החזר מס, זה על החזר מס. נכון. וב5, בהסכמת העובד. רגע, גם עדנה שאלה, האם צריך שיהיה ייצוג במערכת קודם? זה תלוי באיזה מערכת. כמובן, מערכת שם זה רק כאשר שם כן, אבל אם אני יכול במפל, בפועל. אם אני עושה את זה במפל, לא עושים את זה עם ייצוג. מפל אני מגישה להם בקשה שהיא בעצם אני כותבת אותה, אני ממלאה את הפרטים ושולחת את זה באיזשהו קובץ. את אמרת בעצם שיועצי פרישה בעצם מגישים גם הם ללקוחות, נכון. אז חלקם אין להם יכולת להיות מייצגים, אז הם פשוט עושים את זה דרך מפל, נכון. ומגישים כביכול בשם הלקוח. אז ההנחיה של הנציבות בעניין, הם בעצם אומרים, אין לנו בעיה שסוכן ביטוח או יועץ פנסיוני יגישו בקשות של הלקוחות שלהם, אבל תשימו שם את הנתונים של הלקוח, את המייל של הלקוח, את הטלפון של הלקוח, כי אתם לא מייצגים. אז אין לנו שום בעיה שתעשו את זה עבורו, רק את כל הנתונים של הלקוח. טוב, בהסכמת העובד והמעביד ניתן לערוך תיאום מס על ידי המעביד ללא צורך בפנייה לפקיד השומה, יש למלא טופס 101 שזה כרטיס העובד. אז גם האפשרות שהמעסיק המשני יבצע תיאום מס דרך המערכת של השכר היא קיימת ואפשר לעשות את זה. טוב, אז מערכת מפל למי שלא מכיר, אז שלום וברוך הבא. אתם חייבים להכיר את המערכת הזו, היא המערכת הכי מפורסמת בתקופה האחרונה, אז בהגשה של תיאום מס, אתם צריכים למלא ככה, בנושא הראשי מס הכנסה, בתחום מידע בעניין אישי, ונושא משני, יש לכם שם תיאום מס, הגשת טפסים, סוג פונה אתם רושמים, שכיר, עצמאי, פנסיונר,
את הנתונים שלו, פרטים אישיים, יישוב, ייפתח לכם חלון, שאתם תבחרו את היישוב מהחלון, את הכתובת מייל כמובן, תדאגו שיהיה לכם פה כדי שישלחו את האישור של התיאום מס לכתובת המייל, טלפון נייד כדי שיהיה את מי לשאול שאלות, פנייה למשרד אוטומטית, ברגע שרשמתי פה יישוב, ייפתח לי פה בחלון פקיד השומה לפי מקום המגורים, נושא תמיד לרשום פה את השם קודם כל של הלקוח או שלכם, ולאחר מכן תרשמו תיאום מס, ותוכן הודעה, מה שאתם, הערה שאתם חושבים שהיא חשובה, ויש לכם פה בצד ימין, רק שנייה, עם שאלות, אוקיי. רק שנייה, ויש לנו כאן העלאת קבצים פה בצד ימין למטה, פה אני מעלה בעצם את הקובץ של התיאום מס, דואגת שיהיה שם את הטופס 116, את התלושים, עכשיו בינואר הם יבקשו את התלושים של דצמבר, הם מעדיפים את התלושים של דצמבר שנה קודמת, כי זה נותן להם תמונת מצב של הכנסה שנתית, עם כל מיני תוספות בלתי קבועות שמקבלים לפעמים ככה במהלך השנה, אז לשלוח תלוש דצמבר, וכמובן שלח, אוקיי? והבקשה כמה שאלות בנושא הזה. כן. קודם כל הייתה שאלה, מה זה הקוד הטלפוני? קוד טלפוני זה מייצגים, אבל אני יכולה להגיד לך שאני נתקלתי בבעיות עם הקוד הטלפוני הזה, לא ממש אפשרו לי, אז הלכתי מיד. בדרך כלל מי שמייצג עושה את הכל דרך מערכת המייצגים, פורטל שם, אוקיי? פחות משתמש במפל. נכון. זה לגמרי רק בשביל המייצגים. אם יורשה לי, זה לא שדה חובה. אם תסתכלו טוב, תראו שאין כוכבית אדומה. בתאומי מה זה לא חובה, בפניות לחוליה מרכזית וכאלה, זה חובה כי למייצג. אבל יש גם קוד טלפוני לאזרח. אבל זה מיועד בעיקר לזיהוי, לזהות אותו. אבל רוב האנשים שהם אזרחים אין להם את זה. אני רק אוסיף, הייתה פה שאלה אם לכל אזרח יש גישה למפל או רק למייצגים, אז זה לכל אזרח. מפל היא מערכת לאזרחים, מערכת למייצגים נקראת שע"ם. בטח ליאת תגיד על זה כמה דברים. אנחנו גם נראה את החלון בשם, ואיך בדיוק ממלאים את הפרטים שם, זה יהיה החלק של איתם. עכשיו, בואו נגיד שיש לנו כל כך הרבה על מה לדבר, אז אנחנו המון שאלות, האמת שכמות השאלות והקצב הוא... אז אתם תכף תקבלו תשובות, כי אנחנו רק בהתחלה. אז אם אתה רואה משהו שקשור למה שהסברנו עד כה, אין לי שום בעיה, תעצור אותי. אבל אם זה משהו שכנראה בהמשך... אם מי שלא מגיע לסף המס בשתי המשכורות, האם צריך לבצע תיאום מס, אני לא זוכר אם התייחסת לזה. אני סומכת עליך בכל מה שנוגע לשאלות כאן. בעיקרון, גם אם הוא לא יגיש תיאום מס, התוצאה היא זהה, הוא לא אמור לשלם מס הכנסה. במקרים האלה לא רואים בזה איזשהו... כן, שחוקית צריך. אבל חוקית צריך, כן, אבל גם אם הוא יתפס כמישהו שלא הגיש תיאום מס, בסופו של דבר הם ישחררו את המקרה, הם יבינו שאין פה, אין מס, לגבות מהלקוח. כן, אז יש עוד כמה, אבל בואו נתקדם, וחלק מהשאלות יענו בהמשך. טוב, אז יש לכם גם באתר וגם כאן מי יכול לבצע תיאום מס מקוון, לא כל אחד, זה בדרך כלל המקרים המאוד פשוטים, נקודות זיכוי ילדים, חד-הורי וכאלה, הכנסות עד 316,536, הכנסות מסחר עבודה. אגב, מי שביצעו לו קיבוע זכויות, כן יכול לבצע את התיאום מס המקוון ולקבל אישורים, ויצא באישורים הפטורים של קיבוע הזכויות, של הפטור לקצבה מזכה, אז לגמרי לנסות דרך התיאום מס המקוון, ואנחנו מתחילים לדבר על הטופס. אז ככה, השורה למעלה, בקשה להקלה לתיאום מס וחישוב ניכוי המס, רשום שם שנת מס, היא יכולה להיות רק של השנה הנוכחית. טכנית, המחשב לא יכול להוציא אישורים ששייכים לשנה אחרת. עכשיו, לעניין הפרטים האישיים, כל דבר פה, תשימו לב, כל פרט הוא חשוב. אז יש לנו תעודת זהות ושם משפחה ושם פרטי, תאריך לידה וכתובת, דרך הכתובת אנחנו רואים לאיזה פקיד שומה הוא שייך, מספר טלפון כדי להיות בקשר, וזכר נקבה. אז קודם כל בואו נתחיל מהדבר הבסיסי ביותר,
ההטבות הבסיסיות שמגיעות לנו נשים וגברים, לגבר יש 2.25, שזה נקודות זיכוי שהן בסיסיות, ערך נקודת זיכוי 219 לחודש, ולאישה 2.75, שזה הבסיס שלנו. אגב, אם אנחנו כבר ממש מדברים על זה, זה מאפשר בעצם לאישה להרוויח, הנקודות זיכוי הבסיסיות האלה, מאפשר לאישה להרוויח הכנסה מהגיעה אישית בסכום של 6,000 שקלים ולא לשלם מס. רק בשל נקודות הזיכוי הבסיסיות, גבר, סך המס אצלו 4,900. אוקיי, ואז יש לנו כאן מצב משפחתי. רווק, רווקה, נשוי, גרוש, אלמן, פרוד. יש לזה משמעות למה שאנחנו מסמנים. ישנם הטבות לגרושים, ישנם הטבות אפילו מוגדלות לאלמנים. פרוד אני לא יכולה להגדיר את עצמי פרודה, אם אני לא רשומה ככה במחשב של מס הכנסה, לא יתייחסו אליי כאל פרודה. עכשיו, איך מתייחסים לפרודים? בעצם איך אני מגדירה את עצמי פרודה בפקיד השומה? אני צריכה להגיש בקשה, יש כאן את הטופס 4440, יש לכם קישור לטופס הזה, זה בעצם איזשהו טופס שחתום עליו עורך דין, ששם בעצם אנחנו מצהירים, אנחנו לא מנהלים משק בית משותף, וכמובן זה עדיין לא מספיק כדי שירשמו אותי פרודה, אני צריכה להביא הוכחות, אני צריכה להביא את ההסכם גירושין, או איזשהו מסמך כלשהו מבית הדין או מבית המשפט, שמעיד על התאריך של הפירוד, מתי הפסקנו לנהל משק בית משותף, ואז ירשמו אותי במערכת כפרודה, ואני אוכל לקבל הטבות של חד הורית, שתכף נדבר עליהם. אני אציין שפרקטית, טופס 4440, אם הוא חתום על שני בני הזוג, מס הכנסה ישתכנע יותר מהר שמדובר בפרודים, אבל לרוב שפשוט פרודים, אז קשה להחתים את שני בני הזוג על אותו טופס, ולכן מבקשים את אישור בית הדין הרבני. עכשיו, גם אם בני הזוג לא רוצים לחתום ביחד על הטופס, אז הם יכולים כל אחד להגיש בנפרד, עם כמובן חתימה של עורך דין, אבל צריך גם איזושהי אסמכתה ככה משפטית, מה התאריך, מאיזה תאריך, אנחנו לא רואים אתכם כנשואים, אלא כפרודים. ציין שבמקוון אי אפשר לעשות, רק בתאומס בפניות. טוב, אז ויש לנו כאן את התושב ישראל, תושב ישראל כן או לא, אז רובנו יסמנו כן, ונקבל את כל ההטבות של יחיד תושב ישראל, אבל יש גם את הלא, וצריך להבין מה זה הלא הזה, ושימו לב שיש גם תאריך של עלייה. ותאריך עלייה זה אומר שיש הטבות כנראה למי שעולה חדש. אוקיי, כמובן אנחנו מדברים רק על הטבות שניתנות דרך אישור תיאום מס. עד פה יש איזושהי שאלה, אוהד, שקשורה למה שדיברנו? רק אחת, קודם כל מה ההבדל בין פרודה לגרושה? פרודה שהיא עדיין לא גרושה ולא מנהלת משק בית משותף. דבר נוסף, למה לא ניתן להכניס הטבת יישוב? יישוב? עדיין אנחנו לא הגענו להטבות של יישובי ספר, יישובים מוטבים, אנחנו נגיע לזה, עדיין לא דיברנו, למה אי אפשר להכניס הטבות? לא דיברנו על זה עדיין. נכון, כן. אז ככה. עוד שאלה אחרונה. איריס מטרי הצטרפה אלינו, איריס, ערב טוב, מה שלומך? איריס, איזה כמובן. כיף. כדי שהאלמן יקבל נקודות זיכוי בגין בן בת זוג, האם זה נדרש? כי נקודות הזיכוי יירשם. אז רגע, אני אעצור אותך כמו שעוצרים סטודנטים בכיתה, שקצת ממהרים. כבר נגיע. אלמן ילמד בהמשך. אנחנו ממשיכים לפי סדר. טוב, אז ככה, לגבי תושב ישראל, כשהתשובה היא לא. אז אם התשובה היא לא, כנראה שמדובר בתושב, בעצם בעובד זר, ופה אנחנו צריכים לבדוק חוקי או לא חוקי. אם מדובר בעובד זר שהוא לא חוקי, 0 נקודות זיכוי. אם מדובר בעובד זר שהוא חוקי בתחום הסיעוד, 2.25. אלה נקודות הזיכוי, לא משנה כמה ילדים יש להם, הם לא יקבלו מעבר. עובדת זרה חוקית בתחום הסיעוד, לנשים יש 0.5 נקודת זיכוי יותר מגבר,
2.75, כשלא מדובר בתחום הסיעוד, אז זה 1.5 או נקודה, אוקיי? לאישה 1.5, לגבר נקודה. יש לכם פה את תקנות מס הכנסה, אתם יכולים ללחוץ על זה, ואתם מגיעים ישר לתקנות, ותוכלו לקרוא את זה משם. אני רק אציין שאישה שהיא לא בתחומים האלה, היא עדיין תקבל 0.5 נקודת זיכוי, גם אם היא תושבת. אז זהו, זה מה שקרה פה, עובדת זרה חוקית שלא בתחום הסיעוד, הרי מדובר פה בנקודות שהוסיפו אותם מ-2017 לפני, זה בדיוק מה שהיה. היה רק 0.5 נקודת זיכוי לאישה, כי מי שמכיר את סעיף 36א רבתי, רשום שם 0.5 נקודת זיכוי לאישה, ולא רשום לאישה תושבת ישראל, ולכן בעצם כל הנשים מקבלות בישראל 0.5 נקודת זיכוי. טוב, אז ככה, תיאום מס. תיאום מס אנחנו עושים גם במס הכנסה, כי זה מאוד חשוב שאנחנו נשלם מס באופן מדויק. מה קורה לגבי ביטוח לאומי? אני נותנת לבמה פה לאיתם. טוב, אז שלום לכולם. אז למה בעצם חשוב לעשות תיאום ביטוח לאומי? כי לפעמים יש לנו מקרים, כמו שציינת קודם אוהד, שיש משכורת אחת של 2,000, ועוד משכורת של 2,000. אז למעשה אנחנו לא מגיעים ל-60% מהשכר הממוצע במשק, ואז העובד זכאי לקבל 3.5% מופחת של ביטוח לאומי, שהיום הוא עומד על 3.5% כולל מס בריאות, ולמעשה הוא יכול לנצל את זה בשני המשכורות, בגלל שהוא לא עובר את 60% מהשכר הממוצע במשק. לכן חשוב, במידה ויש אנשים שהם משתכרים בעיסוק העיקרי שלהם, מתחת ל-6,331, זה המדויק, ובעצם הם רשאים לעשות תיאום דמי ביטוח, כדי שלא ינקו להם את האחוז הגבוה בשכר המשני. יש בביטוח לאומי, בניגוד למס הכנסה, יש תקרת דמי ביטוח, היא עומדת היום על 44,000 שקל בערך, ובעצם מי שמגיע לשכר הזה, הוא לא צריך לשלם יותר ביטוח לאומי, זאת אומרת, אם אדם מרוויח, סתם לדוגמה... השכר מעל. בשכר שמעל ה-44, כן. זאת אומרת, אם בן אדם לצורך הדוגמה, הוא מרוויח בשכר עיקרי 40,000 שקלים, ובשכר המשני הוא מרוויח 10,000 שקלים, הוא יכול ללכת לבקש תיאום דמי ביטוח, שינקו לו רק על 4,000 הנוספים דמי ביטוח, ועל היתרה הוא לא ישלם בכלל דמי ביטוח. אז זה מאוד חשוב, ואני לא מכיר הרבה כאלה, אבל גם אם הוא יעבוד במקום אחד לצורך העניין, ינקו לו עד ה-44,000, ועל כל מה שמעבר לא ינקו לו בכלל. זה בנושא של תיאום דמי ביטוח. כדי לעשות תיאום דמי ביטוח, נכנסים לאתר של ביטוח לאומי. יש כאן לינק. כן, יש כאן לינק כמו שאתם רואים כאן. וגם טופס הצהרת עובד. ואפשר לעשות את זה על ידי, בלי תיאום דמי ביטוח, על ידי הצהרה שמגישים למעסיק המשני, בדומה למס הכנסה, והוא בעצם משתמש בתצהיר של העובד כדי לנקות פחות דמי ביטוח. זה לא תמיד מומלץ, כי לפעמים זה יוצר עיוותים וטעויות, כי השכר הוא לא קבוע, לפעמים יש משכורת 13 וכל מיני תוספות כאלה ואחרות, שזה עלול להשפיע גם על הנושא של דמי ביטוח. באותו אתר, דרך אגב, למי שלא יודע, אפשר לעשות גם החזר דמי ביטוח, בכפוף להתיישנות, עד 7 שנים אחורה, כולל השנה השוטפת. טוב, אז ככה. סיימנו עם חלק א', הבנו את המשמעות, וזה גם מבחינה מיסויית וגם מבחינת ביטוח לאומי, איך אנחנו יכולים להימנע מתשלום ביטוח לאומי ביתר, או איפה אנחנו גם עוצרים, אם ההכנסות שלנו מאוד גבוהות, אז מן הסתם יש איזושהי תקרה, לא בא לנו לשלם קצת יותר ממה שצריך, ואנחנו עוברים לחלק ב', פרטים לגבי בן בת הזוג, והכנסתו, הכנסתה, אני יכולה להגיד לכם שזה סעיף בין החשובים ביותר שיש כאן בטופס 116, מהסיבה שלא מעט תשלומי מס יש לי בדוחות השנתיים שאני מבצעת, שאני עורכת, רק בגלל מילוי לא נכון של החלק הזה.
עכשיו שתבינו, כשאתם מטפלים באנשים, במיוחד פנסיונרים, הגישה שלהם לגבי הקצבה זה כאילו אין לו הכנסות, אין לו הכנסה ממשכורת, ואז הם ישר מסמנים, אין הכנסה, זה רק קצבה. ואז מה קורה? ברגע שאני מסמנת אין הכנסה לבן הזוג, והם בגיל פרישה, בן הזוג שכן מקבל הכנסות, יקבל את הנקודה, יקבל בעצם נקודה נוספת, יש לו עכשיו 2 נקודה, נגיד 25 זה גבר, ועוד 1, ואז יש לנו בהגשת הדוח, אחרי שמכניסים את כל הנתונים כמו שצריך, ורואים שכן היו הכנסות לבן זוג שלו, יש שם בעצם מס לתשלום, בגובה הערך נקודת הזיכוי השנתית, שהוא קיבל כל חודש בתלושים שלו. עוד דבר, פריסת מענקים, גם כאלה שיש להם הכנסות מאוד נמוכות, ועכשיו פרסנו להם מענק, זו הכנסה שצריך לקחת אותה בחשבון, של בן הזוג הלא רשום, ואם הם ירשמו שאין הכנסות, כי מבחינתם פריסה זה לא באמת הכנסה שהם קיבלו באותה שנה, הרי ששוב אני אראה את ההפרש לתשלום מס בערך נקודת זיכוי שנתית. אז לגמרי להימנע, תעזרו לאותם פנסיונרים למלא את התפסים כמו שצריך. אז ככה, עכשיו בואו נגיע להטבה עצמה. יש לנו כללים מאוד ברורים לעניין ההטבות בגין הכנסות נמוכות של בן זוג, או שבן הזוג לא מקבל כלל הכנסה. אז סעיפים 37, 38א ו-ב' מעניקים את ההטבה שזה נקודת זיכוי אחת נוספת לזה שכן יש לו הכנסות, בגין בן זוג שלא מרוויח הכנסות. עכשיו, על מנת לקבל את הנקודה הזאת צריך לעמוד בשני תנאים. התנאים הם כאלה, 1, מבחן הכנסות, 2, בני הזוג עומדים בהגדרת יחיד מוטב, הגדרה שרשומה בסעיף 37. בואו נדבר עכשיו על מבחן ההכנסות. מבחן ההכנסות אומר, או שאין בכלל הכנסות לבן הזוג, או שאם יש הכנסה, בואו נבדוק עד איזו תקרה אני יכול לקבל הכנסה חייבת, ועדיין ליהנות מההטבה. אז יש כאן תקרת הכנסה אם יש ילדים בתא המשפחתי, ותקרת הכנסה אם אין ילדים בתא המשפחתי. אז אם יש, בן הזוג אמור להרוויח עד הכנסה חייבת שנתית בסכום של 26,000 שקלים, ואם אין ילדים בתא המשפחתי, ותשימו לב שתא המשפחתי זה ילדים עד גיל 18 כולל, אז יש לנו תקרה שנתית של הכנסה חייבת במס, זאת אומרת כל ההכנסות הפטורות מנוטרלות פה מהחישוב, בסכום של 22,800. זה אומר שאם ההכנסה של בן הזוג שלי, השנתית, עומדת על 20,000 שקלים, אז אני עומדת במבחן ההכנסות, אם יש לי או אין לי ילדים בתא המשפחתי. עכשיו, התנאי השני, בני הזוג עומדים בהגדרת יחיד מוטב. יחיד מוטב בסעיף 37, זו הגדרה שאומרת שאחד מבני הזוג, או שניהם, או שהם בגיל פרישה, או שהם נחים לפי סעיף 9.5, אוקיי? הגדרה של נכה לפי סעיף 9.5 זה 100% נכות, או 90% בחישוב מיוחד, עיוור בעל תעודת עיוור, וגם הוסיפו שאם יש נכות של מעל 89% יציבה, אז גם נכנס ל-9.5, זו הנחיה, זה לא משהו שרשום בסעיף עצמו. אז אם עומדים בשני התנאים, אחד מהם בגיל פרישה או נכה, ויש הכנסות נמוכות חייבות מתחת לתקרות האלה, בן הזוג בעל ההכנסות יקבל נקודה נוספת מעבר לבסיס. אוקיי, עכשיו אני רוצה שתראו רגע משהו. יש לנו בטופס גם את סעיף 13 שנמצא בדף השני. אז אם אין הכנסות לבן הזוג או שיש לו הכנסות נמוכות, אז מסמנים את זה גם בדף הראשון וגם בסעיף 13 בעמוד השני, ושם רושמים בן בת זוגי, השם שלהם, מספר תעודת הזהות, בעלת הכנסה שנתית נמוכה, ויש להם הכנסות פחות מסכום השווה אם יש ילדים או אין ילדים, ומה ההכנסה השנתית. אני לא רוצה לסבך לכמה שאלות.
אני לא רוצה לסבך אתכם עם הנקודות, אז פשוט תרשמו שם את ההכנסה השנתית, כשאתם כמובן מצרפים גם את התלושים של בן הזוג בעל ההכנסות הנמוכות, כדי שתהיה איזושהי אסמכתה. כן, שאלות. ככה, אם הקצבה היא קצבה מוכרת, או מזכה פטורה, האם מסמנים שאין הכנסה? נכון, כי אני צריכה לסמן הכנסות חייבות בלבד. חייבות. אוקיי, אז זה בשביל לוודא שאנשים הבינו. קצבה מזכה פטורה, זה כאמור אחרי קיבוע זכויות, יש לנו קצבה מזכה פטורה. אגב, שאלה מצוינת, למה? נכון. למה, אוהד, תגיד אתה רוצה להגיד? מה אנחנו עושים בתכנוני פרישה עם בן הזוג, שבא ואומר, יש לי הכנסה של 3,000? כי הרבה פעמים אנחנו עושים קיבוע זכויות גם לאנשים שלא משלמים מס, רק בשביל להוריד לאחד מבני הזוג את ההכנסה מתחת להכנסה המינימלית, כדי לקבל את נקודת הזיכוי הנוספת. ההכנסה החייבת, כן. והם מתים על זה. הם אוהבים את זה שיש להם עוד 219 שקלים בחודש. נכון. זה אומר שאנחנו מגיעים, שוב, אני אחדד, אנחנו רואים קצבה שאינה חייבת במס, כי היא קצבה נמוכה, ובכל זאת, אם יש לנו יכולת על ידי הפטור לרדת מתחת לתקרה השנתית, אנחנו נגיש קיבוע זכויות כדי לקבל את הפטור. מעולה. אז נתנו גם איזשהו טיפ לתכנוני פרישה, שזה הבייבי שלנו. בסוף הכל מתחבר, ליאת. נכון, לגמרי. עוד שאלה, גמלאי שהכנסת בת זוגו משכר או קצבה נמוכה מהתקרה, ובפועל זכאי בנקודת זיכוי נוספת, מה יסמן בטופס לגבי בת הזוג? את ההכנסות אין לה הכנסה, לא, הוא יסמן את ההכנסה הנמוכה. תקשיב, יש את סעיף 13 בדף השני, שם ממלאים בעצם את גובה ההכנסות השנתיות שיש לבת הזוג, כמובן מצרפים גם אסמכתה תלוש של הפנסיה או המשכורת, מה גובה ההכנסה השנתית פחות או יותר, אפשר לדעת את זה דרך התלוש, וברוב פקידי השומה הם פשוט מקבלים את זה. אגב, אם אתם מקבלים סירוב, פשוט לפנות לרכז, לא אמורים לסרב לתת לכם את הנקודה הזו, אוקיי? האם מלגה מוכרת כהכנסה? יש מלגות חייבות ויש פטורות. החייבות ייכנסו פה כהכנסה והפטורות לא. הטבות עבור בני זוג ניתנות גם לידוע בציבור. הנה, זה תמיד שאלה שחוזרת. לא במס הכנסה. לא, בביטוח לאומי יש זה, לא במס הכנסה. לא, פה ממש לא. ביטוח לאומי כן. ביטוח לאומי מסתבר הרבה יותר מתקדם ממס הכנסה. זה תמיד נכון. כן. טוב, אוקיי, אז אנחנו נמשיך, יש לנו עוד המון מה ללמוד היום. אז ככה, לגבי נקודות זיכוי של ילדים. כאן בעצם יש קצת הבדל בין איך שהאימא ממלאה את זה. רגע, ברשותך ליאת, אני מתנצל, אבל יש פה 3 אנשים שביקשו שנחזור על הנושא של הקיבוע, אז עוד פעם את הנושא הזה, בסדר? שוב אנחנו חוזרים. הרבה פעמים אנחנו מגיעים כדי לעשות קיבוע זכויות לבן זוג מסוים, לאדם מסוים, ואנחנו מבקשים לראות מה קורה עם בן בת זוגו. למה? כי הרבה פעמים אנחנו מגלים מצב שלבן הזוג או בת הזוג יש קצבה נמוכה, מה לעשות בישראל בדרך כלל זה בת הזוג, זה המצב, והיא לא משלמת מס, ולכן היא לא עשתה קיבוע זכויות, מכיוון שהיא לא משלמת מס, לא היה צורך לעשות קיבוע זכויות ולקבל את הפטור. אבל אם אני יכול בכל זאת לעשות קיבוע זכויות, להוריד את ההכנסה החייבת כך, שסך ההכנסה החייבת של בן הזוג מתחת לתקרה שצוינה, 22 משהו, אז שווה לי, למרות שאין מס לבן בת הזוג, לעשות קיבוע זכויות לבן בת הזוג, רק בשביל לקבל את נקודת הזיכוי. זהו, חזרנו. זה מעולה, זה ערך מוסף אדיר לתכנון הפרישה, וממש אוהבים את זה, אני רואה את זה אצל כל מי שבא אליי לייעוץ. זה הכנסה נטו של 220 שקל לכל החיים. נכון. טוב, בואו נמשיך, נקודות זיכוי. יש לנו נקודות זיכוי בעד ילדים ונקודות זיכוי בעד פעוט.
ילדים זה מה שהאימא מקבלת, שזה נקודות זיכוי עד שהילד מגיע לגיל 18, כולל 18, ופעות זה נקודות זיכוי שהאבא מקבל, ברוב המקרים, תכף אנחנו נראה שזה יכול גם להשתנות, שהאבא מקבל עד גיל 5, עד שהילדים מגיעים לגיל 5, כולל 5. עכשיו, רשום ככה, בטור 1, צריך לסמן וי, אם הילד נמצא בחזקתך. אז הוא נמצא בחזקת האבא, והאימא, כשמדובר במשפחה, קוראים לזה נורמטיבית, נשואים. בשתיים, תסמן וי, אם אתה מקבל בגינו קצבת ילדים, אז האמא תסמן פה וי בשתיים, והאבא כמובן לא מקבל קצבת ילדים, הוא לא יסמן וי. ואז ככה הם רואים, האם לתת את הנקודות זיכוי של הילדים, או פעוט, תכף נראה בדיוק איך זה מתקבל. רק נסייג, אם המשמורת אצל האב, הוא מקבל את הקצבת ילדים. אבל זה די נדיר. זוג נשוי כרגע, אנחנו עדיין לא נכנסנו לחד הורים, כי זה גם כן תורה שלמה. אז בזוג נשוי, האמא מקבלת ילדים, והאבא בעד פעוט, אנחנו תכף נראה כמה נקודות זיכוי זה, רושמים את השם של הילד, תעודת זהות, תאריך לידה, גיל בשנת המס. שימו לב, יש כאן הערה למטה, גיל בשנת המס, זה אומר מה יום ההולדת שלו, באיזה גיל הוא יהיה השנה ביום הולדת שלו, בשנת המס הזו. זאת אומרת, אם הוא יליד פברואר 2011, רושמים 9 ב-2020, אוקיי? גם דצמבר. מה זה? גם דצמבר. כן, זה לא משנה, מתי הילד הזה יגיע לגיל 9 במהלך שנת המס, זה היום הולדת שלו השנה. טוב, אז בואו נראה. כשמדובר בנקודות זיכוי של אישה, אני מדברת על זוג נשוי כרגע, אישה נשואה, היא תקבל נקודות זיכוי בעד ילדים, אני מראה לכם פה בטבלה גם את השינויים שהיו במשך השנים, שימו לב מ-2012, תוספת מ-2017, תתייחסו רק לטור השמאלי. אז עבור ילד שנולד השנה, שימו לב שנת לידה, האמא תקבל 1.5. ילדים שיש להם יום הולדת שנה עד יום הולדת 5 בשנת המס, האמא, כולל כמובן, האמא תקבל עבור כל ילד כזה 2.5 נקודות זיכוי. מגיל 6 עד 17 כולל, עבור כל ילד בגילאים האלה נקודת זיכוי 1, וכשהילד מגיע לגיל 18, שזה נקרא בגיר, האמא תקבל על הילד 0.5 נקודת זיכוי. ככה זה עובד לגבי נקודות זיכוי, שהאמא מקבלת נקודות זיכוי בעד ילדים. שהיא נשואה. שהיא נשואה, אנחנו תכף נראה שבחד הורי הכל יכול להשתנות. מה קורה כשמדובר באבא? האבא מקבל במשפחה נורמטיבית, נשואים, נקודות זיכוי בעד פעוט, זה אומר שבשנת הלידה 1.5 עבור הילד, כשהילד יש לו שנה בשנת המס עד 5 שנים בשנת המס כולל, עבור כל ילד כזה 2.5 נקודות זיכוי. זהו, ברגע שלילד יש יום הולדת 6, הוא מפסיק לקבל נקודות זיכוי. אפשר לעשות עוד ילד. אפשר עוד ילד, כן. טוב. ההערה בשקופית הקודמת חשובה, שאפשר בעצם לנייד. אבל רק בשנים האלה. נכון. זה פחות רלוונטי לנו. לא, אם החזרי מס זה חשוב. נכון. להחזרי מס לסחירים זה חשוב, בשנים 17 ו-18, מי שיולדת, מי שילדה בשנים האלה, 17 ו-18, יכלה לנייד מתוך 1.5 נקודה לשנה העוקבת, אוקיי? אבל בשל איך שמנקים דמי לידה, אגב, עדיף להשאיר את הנקודה השנה, למה הניקוי של הדמי לידה, אגב, זה סופר חשוב, ביטוח לאומי יש לו נטייה לנקות מהדמי לידה מעט מאוד מס, מה שיוצר מצב שמשלמים את כל הפרשי המס בדוחות השנתיים, מגיעים לסכומים של 20,000 שקלים, 13,000 שקלים, 30,000 שקלים, אני רואה שם הפרשי מס מטורפים כשיש דמי לידה. אגב, היום כבר המון נשים שילדו, אפילו שהן שכירות, הן מקבלות בעצם בקשה להגשת דוחות רק בשל הדמי לידה שהם קיבלו, כי מס הכנסה החליט שהוא גובה את כל המס שלא נוקה כמו שצריך על ידי ביטוח לאומי, רואים יותר ויותר נשים שמקבלות דרישה להגשת דוחות. טוב,
אז בואו נראה רק דוגמה ככה מסכמת לגבי נקודות זיכוי, כי זה מאוד מאוד חשוב. אז אם יש לנו זוג נשוי וילדים ילידי 2001, 2005, 2018 ו-2020, בואו נעבור רק על הגילאים. 2020 זה ילד שנולד השנה, 2018 ילד בן 2, 2005 ילד בן 15, ו-2001 ילד בן 19, הוא כבר יצא מהתא המשפחתי. כמה נקודות זיכוי האמא והאבא יקבלו? אז האישה, יש לה את הנקודות זיכוי הבסיסיות, 2.75, והגבר יש לו את הבסיס 2.25, נקודה וחצי כל אחד מהם יקבל על הילד שנולד השנה, 2.5 נקודות זיכוי על הילד שהוא בן 2, והאמא לבד תקבל עבור הילד בן 15.1. זה סך הכל נקודות הזיכוי שכל אחד מהם זכאי לו. אוקיי, עכשיו, בחלק ד', יש שם שאלות לגבי הנקודות זיכוי של הילדים, אוהד? האם ההטבה מחושבת לכל ילד בנפרד או עבור כל הילדים? כל ילד בנפרד. מה קורה שהילד נעשה בן שנה בשנת לידתו? מה? מה? ברגע שהוא הגיע לגיל שנה זה 2.5 נקודות זיכוי. זה בודקים מה היום הולדת שלו, בין כמה הוא יהיה ביום הולדת השנה, אוקיי? כן. טוב, חלק ד', תיאור מס בגין הפקדות מעסיק והכנסות מריבית. עכשיו שוב, יש גם גבול כמה אנחנו יכולים להיכנס לכל סעיף וסעיף, כי אנחנו פה באיזה שעה וחצי. אז אני אתן את עיקרי הדברים, ומה שבדרך כלל אנחנו מגישים לפקידי השומה. אז החלק הראשון הוא סופר חשוב, לערוך לי תיאור מס בגין הכנסותיי ובגין הפרשות המעביד לקרן השתלמות, לתגמולים ולפיצויים. ושתיים, לערוך לי תיאור מס בגין הכנסותיי מריבית, תכף נדבר על זה, פה צריך לצרף איזשהו נספח. אז אני רוצה לדבר קודם על ההפקדות של המעסיק. יש לנו בגין הפקדות המעסיק, אם זה לקרן השתלמות, אם זה לקופת גמל, לקצבה, שזה התגמולים, ואם זה לפיצויים, יש לנו הפקדה מקסימלית מותרת, שהמעסיק יכול להפקיד עד הסכום הזה, ולא נשלם שווי. לא תהיה זקיפת שווי ולא נשלם מס. אז אם אנחנו עובדים אצל שני מעסיקים, מאוד חשוב שאנחנו נוכל לנצל את מה שנשאר בתקרת ההפקדה המותרת, נוכל לנצל את זה אצל המעסיק המשני. אז חשוב גם לראות שהחשבת שכר שמקבלת את האישור מפקיד השומה, מיישמת את זה במערכת של השכר שלה. אוקיי? עכשיו, מה עם התקרות? אז ככה, אתה רוצה לדבר על זה, אוהד? לגבי קרן השתלמות, יש לנו עובד רגיל ועובד הוראה. תקרת השכר שממנה אנחנו מפקידים 15,712, זה אחת מהתקרות הבודדות שכמעט ואין להם שינוי, צריך לומר. איזה שנה? מ-2004, נכון? שלא היה שינויים בכלל. אפילו אולי לפני, התקרה לקרן השתלמות לא משתנה, אז זה 15,712, כפול 7.5%, זה החלק של המעסיק. נכון. אנחנו רק מזכירים שהחלק של העובד הוא 2.5%, החלק של המעסיק הוא מקסימום 7.5%, יכול גם פחות, אבל התקרה היא 7.5%, זה אומר שההפקדה החודשית המקסימלית 1,178 שקלים, וההבדל בין עובד רגיל להוראה זה התקרה, או האחוז בהפקדה שעולה ל-8.4 באותה תקרה. לגבי הנושא של הפקדה מקסימלית לקופת גמל לקצבה, סעיף התגמולים מוגבל בפעמיים, תקרת שכר של 2.5 השכר הממוצע במשק, זה אומר שנכון ל-2020 אנחנו ב-26,378 שקלים, כפול 7.5%, רק נגיד שזה כולל גם את האובדן כושר עבודה. נכון מאוד, נכון. Okay? וזה חשוב מאוד. נכון. סך הכל 1978, זה אומר שאם זה לקרן פנסיה זה גם יכול להיות 7.5, אם זה בביטוח מנהלים, אז המינימום 5%, מקסימום 7.5, וזה כולל את האובדן כושר עבודה. אנחנו בשיטת הסכומים פה, אז זה אומר שאנחנו לוקחים את התקרה כפול המקסימום הפרשה 5.5, ובודקים מול ההפקדה של המעסיק בפועל.
אוקיי? והאובדן כושר עבודה מאוד מאוד חשוב. אם אני כבר מגיעה למצב שאני בזקיפת שווי בגין הפקדה של המעסיק לקופת הגמל לקצבה על התגמולים, הרי שכל האובדן כושר עבודה ייזקף כשווי, כי ההפקדה המותרת הזו של ה-1978 לחודש, היא ניתנת קודם להפקדות לקצבה, לתגמולים, ורק לאחר מכן לאובדן כושר עבודה. זו זקיפת אובדן כושר עבודה. יש לנו זקיפת פיצויים, זקיפת תגמולים וזקיפת אובדן כושר עבודה. זה אנחנו יכולים לראות בתלוש. החל מ-2017 יש לנו תקרה חדשה להפקדה לפיצויים. לשנת 2020 תקרת השכר 34,900, כפול מקסימום ההפקדה 8 ושליש, 1 חלקי 12 זה ה8 ונותן לנו תקרה כספית של 2,908 שקלים. רק נציין שלבעל שליטה התקרה פה היא נמוכה יותר, והיא התקרה ב-97א' 12,420 ל-2020, ולא 34,900, כמו שיש לשכיר שאינו בעל שליטה. אז זה לגבי תיאום המס בגין הפקדות. רק נציין שמי שלא יעשה את זה בתיאום מס, המשני צריך לזקוף לו שווי על כל התגמולים. נכון, זאת המטרה בעצם, שלא יחייבו אותי על בעצם יתרת הפקדה מותרת שמגיעה לי. וברגע שאין תיאום מס, והמעסיק המשני רואה שיש כאן מעסיק נוסף, הרי שהוא מחויב לנקות 47% בגין כל ההפקדה. עכשיו, אני רוצה להראות לכם אישור מפקיד השומה שיצא פה. יש פה רק שאלה לגבי מה תקרה לשכיר בעל שליטה בקרן השתלמות, אז זה בעצם מאוד מאוד דומה לעצמאים, במקום שמוכר למעסיק 7.5%, מוכר רק 4.5%. זו אותה תקרה, רק שמוכר רק 4.5 במקום 7.5 בנושא של שכיר בעל שליטה. שאלה טובה, באמת חשוב לציין. טוב, אז ככה, יש לנו כאן אישור מפקיד שומה, אישור שבעצם יוצא למעסיק המשני, ושם מדברים על איך הוא אמור בעצם להזין את הנתונים אצלו לגבי ההפקדה המותרת והחייבת, וכאן ממש רואים, לתשומת לבך, ניתן להפריש ללא ניכוי מס, למרכיב פיצויים בקופת גמל לקצבה, סכום שנתי שאינו עולה על 16,441, בעצם הם נותנים בתיאום מס את התקרה המותרת למעסיק המשני, אם זה בקופת גמל, אם זה תגמולים, ואם זה פיצויים, ואם זה קרן השתלמות, אוקיי? אז זה דוגמה לאישור שיוצא מפקיד שומה. עכשיו אנחנו מגיעים לחלק שפחות רואים את הבקשות האלה בתיאומי מס, זה גם סעיפים שממש לוקח הרבה זמן להסביר אותם, אז אנחנו ניתן את זה ככה ממש בקצרה. תיאום מס בגין הכנסותיי מריבית. ברגע שמדובר בריבית, אם זה תוכניות חיסכון, אם זה ריבית בגין שמתקבלת בשל פיצוי בגין פגיעת גוף, אז איך מנצלים את סעיף 9.5 כאן, אנחנו תכף נראה סעיפים נוספים, אנחנו צריכים לצרף ל-116, 116ב' ולמלא שם את הפרטים. רק כמה דברים שהם מאוד חשובים, יש לנו את הניכוי לריבית פקדונות ותוכניות חיסכון לפי סעיף 125ד ג'. הניכוי הזה ניתן רק במסלול אוטומטי, זה אומר שיש סנכרון בין הבנקים, ומי שאמור לנקות מס מהריבית תוכניות חיסכון והפקדונות שלנו, לבין פקיד השומה, וב-867 שיוצא, שזה אישור ניכוי מס במקור, אנחנו כבר נראה שבעצם לקחו בחשבון את הפטורים, מי שחייב בהגשת דוחות יראה שם הערה לגבי הניכוי, לגבי הפטור שניתן מאותו משלם, אוקיי? כמה מילים אתה רוצה להוסיף? יועד יכול להגיד, גם בתוכניות חיסכון של הקופות זה קורה, שיש ניכוי של אמנם 25% מס, אבל הוא גם נחשב פקדונות לעניין ההטבה. אוקיי, ואגב לגבי... יש לנו גם את הפקדונות ותוכניות חיסכון, וגם את הנושא של פוליסות חיסכון, ואם תרשי לי לעשות share screen, אז אני גם ארחיב שנייה בנושא. תעשי סטופ ל-share screen כדי שאני אוכל
אוקיי, שנייה. אז אני רוצה רק להראות לכם איך זה נראה, בעצם מה אנחנו אמורים לעשות. אנחנו עושים בעצם פדיון רעיוני, כדי, זה דוגמה לטופס של מגדל, לכל חברה כאמור יש את הטופס שלה, דיברנו על פוליסות חיסכון, אז זה טופס בקשה לפי סעיף 125ד' לניקוי המס, אנחנו לא באמת פודים כסף, אנחנו עושים מה שאנחנו קוראים פדיון רעיוני, אנחנו מבקשים מחברת הביטוח, כאילו לפדות את הכספים ולהחזיר אותם בחזרה, לכן זה פדיון רעיוני ולא פדיון בפועל. וכאמור, הטופס מיועד אך ורק לאנשים שעל פי, שעומדים באופן מדויק בהגדרות הסעיף, מי שהיה ב-2003 לפחות בין 55 וכן הלאה וכן הלאה. צריך לשים לב בטופס כמה דברים. הבקשה פה היא לא בקשה לפדיון, אני אלך פה לסוף, אנחנו לא רושמים פדיון מלא או פדיון חלקי, כל מה שאנחנו צריכים זה לרשום את מספר הפוליסה שאנחנו רוצים לעשות לה פדיון רעיוני, ולרשום האם מדובר בתקרה יחיד או תקרה זוגית. כאמור יחיד זה יחיד שהגיע לגיל על פי מה שליאת ציינה, או שני בני הזוג הגיעו וחצו את הגיל המדובר, וזה הכל. כל ההצהרות הנוספות הן הצהרות שלא קשורות לפדיון רעיוני בעניין של המס, אבל אנחנו נדרשים כמובן דיווח שמה שנקרא הפתקה, שאני עובד בעבור עצמי, עם כל מה שקשור להלבנת הון בישראל ובעולם. רק אני אגיד שחלק מחברות הביטוח גם יבקשו להוסיף לזה מה שנקרא טופס הכרת הלקוח. מי שלא הגיש בזמן האחרון טופס הכרת הלקוח, יצטרך לעשות גם את הדבר הזה. אז זה הדרך שבה אנחנו עושים פדיון רעיוני, וזו הדרך, ומאוד מאוד חשוב לא לפספס את זה כל שנה, כי מי שלא יעשה את זה, לא ייהנה מהטבת המס הזו. כי זה הטבת מס קלנדרית. אני עושה פדיון רעיוני, אני מקבל מחברת הביטוח אישור מס למס הכנסה, ואני מחויב לגשת למס הכנסה עם האישור, ולהגיש את הבקשה, תכף ליאת תראה בדיוק איך אנחנו מגישים את האישור הזה, היא תתייחס לזה, אבל בלי האישור מחברת הביטוח לא נוכל, או מהבנק במקרה שמדובר בפיקדון, או תוכנית חיסכון בבנק, בלי האישור למס הכנסה, לא נוכל ליהנות מאותו ניקוי על פי סעיף 125ד'. אוקיי, בעיקרון מה שאני רואה פה זה שהם כבר מסונכרנים ביניהם, זאת אומרת, הם כבר לוקחים את כל הנתונים של הגילאים, מתוך מה שיש ברשם האוכלוסין, במאגר, ואז הם כבר נותנים אוטומטית את הפטורים, והסנכרון הזה יוצר מצב שאנחנו כבר מקבלים את ההערה שניתן פטור ונוכר ככה וככה מס, בהגשה של הדוחות השנתיים בשידור שלהם, אוקיי? המייצגים רואים את זה בשידור. אגב, התנאים, אני רגע עלה פה, בשאר רק תעשה אתה סטופ share. רגע, הנה, בבקשה. הנה, מצגת, אני פה, נכון? הייתה פה שאלה מתי צריך להגיש את הבקשה, לגבי הבקשה הזו מחברת ביטוח, לכל חברת ביטוח יש תאריכים שונים, למרות שמבחינת התקנות והפקודה זה עד סוף שנה קלנדרית, אבל לדוגמה, מגדל הפסיקו לקבל אתמול היה היום האחרון של פדיון רעיוני במגדל. זה לא אומר שאי אפשר להגניב פה ושם, למי שיש קשר טוב עם החברה, עוד אפשר יהיה להגניב פה ושם בקשה, אבל כדי להקדים, כי יש אין ספור בקשות כאלה, ולכן כדאי להקדים אותם. לא לחכות בטח ליום האחרון, זה לא יתקבל בחברות הביטוח. טוב, אז ככה, קודם כל, ה-125ד' ג' שהוא ניתן באופן אוטומטי היום, בעצם אומר לי, יש לך תנאי אחד נכון להיום, ל-2020, מדובר בכאלה שיש להם ריביות, והם ילידי 1948 ואחורה, ואז הם כבר עומדים בשני התנאים שרשומים בסעיף. עכשיו, אם אחד מבני הזוג עומד בתנאי הזה, הם יקבלו פטור של
ניכוי קוראים לזה בשפה המיסויית, זה יותר מדויק, 13,560, ואם שני בני הזוג ילידי 1948 ואחורה, אז הפטור, הניכוי יהיה 16,680. טוב, אני רק אדגיש כי הייתה פה שאלה, האם הפטור הוא לכל סוגי ההשקעות או בבנקים בלבד? רק לתוכניות חיסכון ופיקדונות. בבנק זה תוכניות חיסכון ופיקדון. ובחברת הביטוח זה פוליסה חיסכון פרטית בלבד, לא לתגמולים, פוליסה חיסכון פרטית בלבד. אוקיי, עכשיו תראה, מעבר לניקוי ריבית של ה-125 ד' ג', יש לנו עוד כל מיני סעיפים כאלה של פטורים על ריבית, הם פחות מוכרים, כמעט ולא שומעים, מסיבה יש סיבה, אם אתם תבינו את התנאים פה, אתם תראו למה מעטים בכלל עומדים בתנאים האלה, וכמעט ולא רואים בקשות כאלה בפקידי שומה, אז אני בכל אופן ככה מהר אתן את התנאים, ויש לנו פשוט המון על מה לעבור, אז נעשה את זה בקצרה. יש פטור למיעוט הכנסות, כאן בודקים את ההכנסות של בן הזוג הרשום של שניהם, וילדים עד גיל 18 כולל, מדובר בהכנסות פטורות וחייבות. כאן יש לנו תקרות של שנת 2017, זה תקרות נכון למה שפורסם בטופס עצמו, 116ב. מה שאומר הסעיף זה שתיקח את כל ההכנסות של כל התא המשפחתי, חייבות ופטורות, ותבדוק את זה מול התקרה המוטבת, שהיא 61,920. אם ההכנסות של התא המשפחתי עולות על התקרה הזו, סכום ההפרש, העודף בעצם, יפגע בפטור על הריבית, שהפטור הוא, נכון ל-2017, באזור ה10,000 שקלים. אז אם ההכנסה של התא המשפחתי 80,000, הרי שאין פטור על הריבית. אז זה פטור למיעוט הכנסה. לגבי פטור נוסף של 35% למבוגרים, כאן אני בכלל לא הייתי רוצה ללמד אתכם, כי זה כאילו על חשבון פטור קצבה מזכה, ומי שילך ויגיש את הבקשה, בסוף אני ארגיש אשמה, כי זה או, ולכן תקראו על זה אחר כך, מסוכן, לא מיד לנסות. טוב, יש לנו גם את הפטור לפי סעיף 95ב, על הכנסה מריבית המשולמת מכספים שהופקדו בפיקדון, או בתוכנית חיסכון, או קופת גמל, שהמקור שלהם זה פיצויים או כספי ביטוח, שקיבל אותו נישום בשל פגיעת גוף. סעיף 95 מדבר על נכויות, על פגיעה בגוף, על נכות רפואית, והוא בעצם מעניק לריבית הזו תקרת פטור שהיא גדולה, של 304,560, אבל זו תקרה כוללת. זאת אומרת שההכנסה מיגיעה אישית שאמורה לקבל פטור של נכה, אם היא מעל התקרה הזו, הרי שלא יהיה בכלל פטור לריבית. זו תקרה כוללת לכלל ההכנסות מיגיעה אישית וריבית. הרציונל מאחורי זה, זה בעצם שאחרי שקיבלת את זה מחברת ביטוח כספים, שלא תשרוף אותם, שתשים אותם בחיסכון. נכון, ואנחנו ניתן לך את הפטור שמגיע לך. טוב, יש לנו בחלק ד' את פירוט ההכנסות, כאן אנחנו צריכים למלא נכון את הנתונים בסדר נכון, לקבוע מה עיקרי ומה משני, תכף ניתן ככה דגשים לגבי העיקרי והמשני, וצריך לרשום את סוג ההכנסה באופן מדויק. זאת אומרת שאם יש לי משכורת, אז זה רשם כמשכורת, קצבה אני צריכה לרשום איזו קצבה זו, האם קצבה רגילה, כשאני רושמת קצבה לבד הם מבינים שזו קצבת זקנה, קצבת שאירים, אובדן כושר עבודה, קצבת אובדן כושר עבודה, לציין שזה סוג אחר של קצבה, מענק פרישה חייב. אני רוצה שתבינו משהו, מי שפרס מענק חייב ודיווח ב-116ג, שזה הטופס של הפריסה, שבעצם הצפי של ההכנסות שלו כנראה יהיה רק נגיד קצבה ופריסה, ועכשיו הוא החליט להיות שכיר, אז הוא צריך ללכת לתיאום, לחוליה 17, לשלוח בקשה, ולרשום שם שההכנסות שלו זה קצבה,
פריסה של מענק חייב, ומעל שתי הכנסות האלה לרשום את המשכורת. ינוקה לא מעט מס, כי זה נמצא בעצם השלישי בהכנסות שלי, אבל אם זה לא יעשה בדרך הזו, כל התשלום מס ינחת עליו בהגשת הדוח השנתי. חייבים לציין בתיאום מס גם פריסות. לציין, הקצבת שאירים זה החלק החייב, במידה ואנחנו מעל התקרה. קצבת שאירים פה אני מבקשת את הפטור. אז בדרך כלל אנחנו רושמים את הברוטו, אני תמיד מוסיפה מלא הערות בטופס עצמו, אני רושמת למשל קצבת שאירים לפני פטור, אוקיי? לפני הפטור של הקצבת שאירים, שזה פטור של 8,510 שקלים לחודש, פטור גדול בדרך כלל, זה פותר ברוב המקרים פותר את כל הקצבה. אנחנו רושמים את השם של המשלם ההכנסה, את מספר התיק ניכויים שזה מופיע בתלושים, ואת התקופה שקיבלו את ההכנסה הזו בשנת המס. זה חשוב שיראו האם זה במקביל או האם זה מיד אחרי. יש כאן נתונים של הכנסה חודשית והכנסה שנתית משוערת, לא לקחת רק נתון של המשכורת בתלוש האחרון, יש לכם בתלושים נתונים מצטברים, המון פעמים מקבלים רכיבי שכר לא קבועים במהלך השנה, קחו את הנתון המצטבר, תחלקו בחודשים לפי התלוש עצמו, איזה תלוש זה, ותכפילו ב-12, תיקחו בחשבון הכנסות לא קבועות. יש פה שאלה לגבי קצבת השאירים, לגבי הפטור, אנחנו עשינו וובינר שלם על נושא של הפטורים בפטירה, רק נגיד שהפטור לקצבת שאירים הוא על פי התקרה של תקרת הקצבה המזכה, 8,510, תקרת הקצבה המזכה לפי... נכון, 8,510 זו התקרה לתקרת הקצבה המזכה, וזו התקרה גם לפטור על קצבת שאירים. נכון. טוב, לגבי הטור האחרון כמעט ואף פעם אני לא ממלאה אותו, מס הכנסה שנוקה עד היום, זה אתם יכולים לראות שם כמה מס נוקה בתלוש, יש לכם בנתונים המצטברים. אין סיבה, אנחנו מגישים את התלוש באתר. נכון. אני רוצה להסביר... בפרישה לפנסיה באמצע השנה, מה הסדר הנכון לרשום את ההכנסות? קודם כל, הכנסות שנתקבלו בתחילת שנת המס, תמיד מס הכנסה יראה בהם המעסיק העיקרי, והכנסות שנתקבלו לאחר מכן יהיו אוטומטית משני. אני רוצה לדבר רגע על מה קורה כשזה במקביל. אני במהלך השנה הזו עובדת אצל שני מעסיקים או יותר. מי אני ארשום כעיקרי ומי אני ארשום כמשני, אז יש כאן דגשים מאוד מאוד חשובים. אז ככה, איך קובעים מי העיקרי ומי המשנים? אני רוצה ממש לקרוא את זה מפה. אז אחד, מקום העבודה הקבוע, עדיף שהוא יהיה העיקרי. אם אני עובדת במקום אחד באופן קבוע, ובשני אני מדי פעם ככה עוברת ממקום למקום, אז לוקחת את הקבוע כעיקרי. 2, במקום העבודה הזה אתה מרוויח שכר שהוא יציב, ללא שינוי חריג בשכר מחודש לחודש. מאוד חשוב שההכנסה, אני אדע מה הצפי השנתי שלה, כדי ששיעור המס אצל המעסיק המשני יהיה יותר מדויק. והתיאום מס יהיה נכון. והתיאום מס יהיה נכון. 3, במקום העבודה הזה אתה מרוויח שכר גבוה יותר, עדיף, גם מבחינת ביטוח לאומי, אוקיי? אם אתה עובד כשכיר ומקבל גם פנסיה מוקדמת, מקום העבודה שבו אתה עובד כשכיר נחשב למעסיק העיקרי, ומשלם הפנסיה הוא המעסיק המשני. יש כאן משמעות, אז אלה הדגשים, אלה נקודות חשובות מאוד, תאמצו אותם. נציין שזה הדיפולט גם בביטוח לאומי, בפנסיה מוקדמת היא תמיד אחרונה בתור. אז בבקשה. טוב, ואנחנו מגיעים לחלק ה' שאין לנו יותר מדי זמן בשבילו, ולכן חשוב לי ככה, אני פחות אכנס לתוך התנאים לקבלת ההטבות בתוך הסעיפים, אני כן רוצה לדבר על דגשים שהם חשובים. ליאת, שאלה קטנה לגבי הנושא של החל"תים,
מה עושים בשנה של חל"תים? בשנה של חל"תים, אם מקבלים דמי אבטלה בתקופה הזו, אז דמי האבטלה זו הכנסה חייבת והיא נרשמת. היא נרשמת בתיאום מס, צריך להציג אותה שם. אוקיי? טוב, אז ככה, מה ההטבות שאני מקבלת כשכירה, אם זה בדרך סמכות מעסיק, המון פעמים ב101 אני רושמת, אני למשל זכאית להטבה כזו וכזו, והמעסיק יכול לתת לי אותה. ויש הטבות שאני חייבת לבקש מפקיד השומה. אז איפה שאתם רואים את הכוכבית הזו, זה אומר שאני חייבת לפנות לפקיד השומה כדי לקבל את ההטבה, אוקיי? אני נותנת לכם ממש את השורות מתוך הטופס עצמו. אז הקלה במס ראשונה זה, האם אני עולה חדש? אם התשובה היא כן, אז אני זכאית לנקודות זיכוי. בואו נדבר רגע על נקודות זיכוי של עולה חדש. עולה חדש כמובן חייב להציג את תעודת העולה כדי לקבל את הנקודות זיכוי שלו, וההטבות הן ככה, בעצם הוא מקבל הטבה במשך 42 חודשים, בשנה וחצי הראשונה כל חודש יתווספו לנקודות זיכוי הבסיסיות שלו עוד 3 נקודות זיכוי, שנה לאחר מכן זה יורד ל2 נקודות זיכוי כל חודש, ושנה האחרונה של ההטבה זה יורד לנקודה 1. רק נציין שזה חודשי ולא שנתי, בניגוד לנקודות זיכוי אחרות. נכון. יש כאן עוד כמה דברים שחשוב לדעת, אבל תקראו את זה, המצגת פשוט, אתם מקבלים אותה, ויש כאן כמה דברים קטנים שצריך לדעת. 2, אני תושב חוזר, מתאריך כזה וכזה, לא הייתה לי הכנסה בישראל מתחילת שנת המס הנוכחית, עד לתאריך ככה וככה. בעצם כל השורה הזו, 2, הסעיף הזה נועד על מנת להעניק נקודות זיכוי מתחילת שנת המס. אני בעצם תושב חוזר, אני חוזר לישראל להיות תושב, אבל אני לא הייתי תקופה הראשונה של שנת המס, תקופה מסוימת בתחילת שנת המס, לא הייתי בישראל, ולא הייתה לי הכנסה. אני מעוניין שאתם תיתנו אישור עכשיו למעסיק שאני התחלתי לעבוד אצלו, שהוא יוכל להעניק לי נקודות זיכוי של שנה מלאה. אז זה מה שצריך למלא. כן, שפרקטית הוא יקבל 2.20, אם הוא גבר, 2.25 נקודות זיכוי מלאות של שנה, גם אם הוא הגיע בדצמבר. נכון. 3, פטור לנכה ועיוור, דרך בקשה לתיאום מס ניתן לקבל את הפטור של 9.5, לנכה ועיוור כבר בתלוש עצמו. יש כאן את התנאים של הסעיף, יש כאן את החישובים, תקופות, שימו לב כאן, אם מדובר בנכות שנתקבלה לתקופה של עד חצי שנה, הרי שלא זכאים לפטור, בין חצי שנה לכמעט שנה יש פטור קטן של 74,000 שקלים, ונכות של שנה ומעלה כבר זכאים לפטור שנתי של 618,000 שקלים לכל שנה. יש לכם פה במצגת את כל השלבי העבודה והחישובים, איך זה בדיוק מבוצע. זה מצגת לימודית, יש מה ללמוד פה. חשוב לציין לגבי 9.5, זה כן אני רוצה ככה להתעכב, קודם כל מדובר בנכות שהיא רפואית, דבר שני, אף אחד בפקיד השומה לא בודק מתי בפועל התקבלה ההכנסה, האם זה בתקופה שהייתה נכה או בתקופה שהייתה טרום נכות, או אחרי שהתקופה שבעצם הקציבו לתקופת נכות שלך. הם פשוט לוקחים את ההכנסה, למשל של שנת 2020, מחלקים אותה באופן שווה על פני כל השנה, ולוקחים באופן יחסי את הפטור לפי התקופה שהיה נכה. גם אם כל ההכנסה התקבלה בתקופה שהוא לא היה מוגדר נכה. אוקיי? אני יכולה לקבל זיכוי בגין תרומות למוסד ציבורי מוכר, כבר בתלוש המשכורת, דרך הגשה של טופס 116. אני צריכה להגיש אישור, טופס 116, בקשה לתיאום מס, עם הקבלות המקוריות של התרומות שתרמתי, ואני אוכל לקבל זיכוי בתלוש משכורת שלי.
כמובן שרק מסכום של 190 שקלים שנתי של תרומה למוסד ציבורי מוכר, אני אוכל לקבל זיכוי החל מהשקל הראשון. אני רוצה להראות לכם, יש כאן את החישוב, איך בדיוק מחשבים את הזיכוי על התרומות, בגדול זה 35% מסכום התרומה. יש פה זה תקרה. תקרה של... נכון. אתם יכולים לראות את החישובים כאן, הכל יועבר אליכם. ככה נראה אישור תיאום מס למישהו שמבקש שהזיכוי תרומות יופיע בתלוש המשכורת שלו. הסעיף הזה, על פי סעיף 46, תרומות, זיכוי חד פעמי בסך של 4,896 שקלים, זה כבר הסכום של הזיכוי, זה לא סכום התרומה, זה הסכום של הזיכוי. גם אם הוא עובד אצל מעסיק אחד. נכון. אז אמרנו, תיאום מס זה גם בשביל לתאם בין שני מעסיקים את המיסוי, וגם בשביל לקבל הטבות נוספות מעבר לנקודות זיכוי הבסיסיות והילדים. יש כאן עוד הטבה מעניינת, זיכוי בגין תרומה להנצחת חייל או קרוב שנספו במערכה או בפעולות איבה. זאת אומרת שאם חייל נפל במלחמה והחליטו לדוגמה לתרום ספר תורה לבית הכנסת, אז אני צריכה אישור מבית הכנסת שזה לצורך ההנצחה, ואני צריכה את הקבלה שאני בעצם שילמתי עבור הספר תורה, ואני אקבל כזיכוי 30% מהסכום הזה. אוקיי? חשוב מאוד, וכדאי לנצל את זה. סעיפים 44, זה סעיף 6 פה, יש לי קרוב משפחה נטול יכולת, סעיפים 44 ו-45 לפקודת מס הכנסה. חשוב מאוד להדגיש. כשמדובר בילד נטול יכולת, אם הוא במוסד או אם הוא בבית, ניתן לקבל 2 נקודות זיכוי לפי סעיף 45. יש את סעיף 44 שמדבר על ילד, בן זוג או הורה נטולי יכולת שהם במוסד סיעודי. כאן, אם רוצים לנצל את ההטבה לפי סעיף 44, אני חייבת את זה אני חייבת להגיש דוח שנתי, אוקיי? כי פה צריך ממש נתונים מדויקים לגבי מה היו ההכנסות שלי בשנת המס הזו, ולכן לא נותנים את זה בתיאום מס. אוקיי, אז לגבי 2 נקודות הזיכוי, יש כאן כמה דגשים חשובים. בעצם מבקשים מאיתנו להגיש גם נספחים, 127 ו-116א, יש לכם פה קישורים לטפסים האלה, אבל אם, שימו לב, אם מדובר בילד נטול יכולת עד גיל 18, והוא מקבל גמלת ילד נכה מהמוסד לביטוח לאומי, הוא בעצם צריך רק להציג לפקיד השומה את הדוח על קבלת הקצבאות מביטוח לאומי, וזה מספיק על מנת שההורים שלו, אחד מהם, אגב, מי שהם יבחרו, יקבל 2 נקודות זיכוי בגין הילד נטול יכולת. כשמדובר בילד שמלאו לו 18, כאן צריך לבדוק שהוא מקבל קצבת אי כושר, שהוא זכאי לקצבת אי כושר השתכרות מהמוסד לביטוח לאומי, להביא את הדוח הזה שהוא מקבל את הקצבה הזו, וגם במקרה הזה, בלי טופס 127 ו-116א, יוכלו כבר לקבל אחד מההורים 2 נקודות זיכוי. צריך להדגיש שזה אי כושר ולא נכות רפואית, זאת אומרת, הוא יכול להיות ב-100% נכות רפואית, אם אין לו 74, לא יהיו זכאי. אי כושר 74%, הכל רשום לכם כאן. ולגבי החוזר, רק נגיד שיכול להיות גם לקות למידה, לא בהכרח הפיגור וכל הדברים הגרועים שרשומים בהשמה. נכון, אנחנו לא הרופאים, אנחנו לא בודקים, אנחנו לא ועדת ההשמה, אנחנו צריכים שזה יאושר קודם הנכות, ומקבלים את זה באיזשהו פרוטוקול או כל מסמך אחר. טוב, יש כאן את התנאים, למרות הכל וכל מיני חישובים. אני רוצה להתעכב, רגע, איפה רשמתי את זה? אני רוצה שגם אתם תראו. איפה זה רשום? טוב, אז אני אגיד את זה בעל פה, אני לא בדיוק זוכרת איפה רשמתי את זה פה. יצאה הנחיה שאומרת שכשמדובר בזוג שלא מנהל משק בית משותף, האמא ואבא לא חיים ביחד. כל אחד מבני הזוג יוכל לקבל 2 נקודות זיכוי בעד אותו ילד נטול יכולת.
מי שמקבל קצבת ילדים בגין הילד הזה, יקבל את 2 נקודות הזיכוי בתלוש, וההורה האחר יקבל את 2 נקודות הזיכוי האלה בהגשת דוח שנתי, כי טכנית אי אפשר להוציא אישור תיאום מס לשניהם, אוקיי? אז זה סופר חשוב, רשמתי את זה פה איפשהו. טוב. ואנחנו עוברים, אם יש שאלות ככה חשובות, אני אשמח שככה תעדכן אותנו, אוהד. טוב. אז בוא נעצור שנייה, כי יש כל הזמן, אני לא רוצה ככה... כן, מה שקשור, לא משהו עתידי, משהו שדיברנו עליו, רק נעשה את זה זריז, כי אנחנו ממש קצרים בזמן, זה הרצאה של 1.5 שעות. כן. ככה, אז כמה שאלות, מי שלא חלה עליו חובת הגשת דוח שנתי, מצא תיאום מס. האם תיאום מס מייצר בהכרח חובת דוח שנתי בהמשך? מי שחייב בהגשת דוח, יהיה חייב להגיש את הדוח, גם אם הוא עשה תיאום מס, אוקיי? לא, מי שעשה תיאום מס לא חייב בהגשת דוח שנתי, לא. הכוונה היא מי שלא חייב בדוח ועשה תיאום. לא אומר שהוא חייב בהגשת דוח. אז לא. יש בעצם כללים מי חייב בהגשת דוח. אוקיי, אם הפנסיה המוקדמת, אם יש פנסיה מוקדמת יציבה וקבועה, לעומת שכר כשכיר שאינו יציב, האם עדיין השכר כשכיר יהיה הראשי? על מנת להיות מסונכרנים עם ביטוח לאומי, עדיף תמיד שכר ראשון, פנסיה מוקדמת שני. הכנסה כעובד במערכת הבחירות. פעם היינו אומרים, מה, זה, עכשיו יש כל כמה חודשים. זה מס סופי, זה לא רלוונטי. כן, זה מס סופי וזה לא רלוונטי, זה לא פה. כן, אבל זו שאלה מעניינת. כן. כן. אזרח זר הגיע לארץ באמצע השנה והתחיל לעבוד, נקודת זיכוי בגובה ההכנסה החודשית. שאלה מעולה. לכמה זמן? שאלה מעולה. עובד זר שבא, כן, יש כאן שאלות טובות. עובד זר שבא במהלך השנה יקבל נקודות זיכוי רק מהחודש, ממש על בסיס חודשי, רק על החודש, מהחודש הוא התחיל לעבוד. אין פה שנתי בנקודות זיכוי לגבי העובדים זרים. טוב, אנחנו ממשיכים כי באמת שאין לנו זמן, אלא אם כן כולם פה רוצים להישאר איתנו עוד הרבה זמן, ואז אנחנו נענה על כל השאלות. אז יש לנו את סעיף 40, שזה הסעיף 7 בטופס שלנו, והוא מדבר על משפחות חד-הוריות. מה שקורה זה ככה, כשזוג נפרד, הילדים בעצם נמצאים בחזקת אחד מההורים. אז ההורה שהילדים בחזקתו מקבל מעבר לנקודות זיכוי הבסיסיות, ונקודות זיכוי בעד הילדים, שזה עד גיל 18, הוא מקבל גם נקודת זיכוי נוספת, בגין היותו חד-הורי. עכשיו, אני קצת אסבך את העניינים, ואני אומר שאם האבא הוא זה שמחזיק בילדים, הוא זכאי, ככה תקשיבו, ל-2.25 פלוס נקודות זיכוי בעד ילדים עד גיל 18. בעצם מי מקבל את הילדים? מי שמחזיק בילדים. והאישה שלא מחזיקה בילדים, במקרה הזה, תקבל נקודות זיכוי בעד פעוט, הם מחליפים ביניהם, אוקיי? והאבא שמחזיק בילדים, יקבל גם נקודה בגין חד-הורי. יקבל גם מזונות, אם יש כזה דבר בעולם. כן. טוב, נקודות זיכוי להורה יחיד. הורה יחיד, זה קצת שונה מחד-הורי, זה הורה במשפחה חד-הורית, שהיה לו ילד שבשנת המס טרם מלאו לו 19 שנים, ושההורה השני, שימו לב, אני ממש קוראת את זה, ושההורה השני של הילד נפטר, או שהילד רשום במרשם האוכלוסין, בלא פרטי ההורה השני, כמו תרומות זרע. אוקיי? זאת אומרת, אין הורה נוסף, הוא נפטר, או שהוא תרומת זרע, אז יש רק אימא שם רשומה. ואז מה קורה? ההורה היחיד הזה מקבל נקודות זיכוי, גם של אימא וגם של אבא בעד הילדים שלו. כלומר, בואו נראה את הדוגמה פה למטה, אישה אלמנה, אם לילד בן 2, היא תקבל את הבסיס 2.75, נקודה של חד-הורי,
ו2.5 גם על אמא וגם על אבא. יש לה סך הכל 8.75 נקודות זיכוי. הלאה. צריך להקפיץ לנו שאם יש, אנחנו רואים אלמנה או אלמן שיש לו ילדים, אנחנו צריכים ישר... נכון, אלמנים מקבלים יותר נקודות זיכוי, עד שהם נישאים בשנית. אחר כך זה מתבטל ההטבה הכפולה הזו. כן, אלמן, צריך להיות סטטוס אלמן. סעיף 9 מדבר על מי מקבל בעצם את הנקודות זיכוי בעד פעוט, אז אמרנו שבמשפחה של נורמטיבית, נשואים, אז האבא בעצם מקבל את הפעוט, אבל כשבני הזוג נפרדים, אז צריך לבדוק מי לא מחזיק בילדים, וזה יכול להיות גם האישה, ואז מי שלא מחזיק בילדים יקבל את הנקודות זיכוי בעד פעוט. נקודות זיכוי בגין תשלום מזונות. מי שמשלם מזונות, צריך כמובן להראות את זה צריך להראות הסכם מזונות, ולפעמים אפילו דורשים להראות שהתשלומים משולמים בפועל, רק אז הוא יוכל לקבל נקודת זיכוי בגין תשלום מזונות. נציין שזה ילדים עד גיל 18 מבחינת מס הכנסה. נכון, נכון. למרות שהם משלמים מזונות עד 21, אמנם מורידים את זה לאחוז נמוך יותר, אבל עד גיל 18 בשנת המס כולל. 40, א' רבתי, זיכוי בגין תשלום מזונות אישה. כאן זה לא מזונות עבור ילדים, זה מזונות לאישה עצמה, יכול להיות שבכלל אין ילדים שם. אז התנאי הוא כזה, גרוש שהתחתן בשנית, זאת אומרת, הגרוש צריך כבר להיות נשוי בשנית, והוא משלם מזונות אישה, משלם מזונות לגרושה שלו. נראית רמת חיים. אגב, הוא יקבל נקודה, רק אם הוא יתחתן בשנית, הוא משלם את המזונות אישה. עכשיו, הוא יכול לקבל את הנקודה, או הבת זוג החדשה שלו. הוא מחליט למי לנתב את הנקודה, לא או לבת זוג שלו. זה מסמכים כאלה. כן, משהו כזה נחמד. ויש לנו נקודות זיכוי של חיילים משוחררים, הטבה של 36 חודשים, תשימו לב שפה מקבלים 2 תעודות שחרור, צריך להביא את התעודה שרשום בה תאריך גיוס, תאריך שחרור, בהתאם לתקופה שהוא שרת בסדיר, בשירות חובה, הוא יקבל את ההטבה או נקודה או 2 נקודות, וסך הכל ההטבה היא 36 חודשים מהחודש של השחרור. יש לכם פה בדיוק כמה צריך לקבל ומה התקופה בסדיר. יש לנו את סעיף 15 שאומר, לא הייתה לי הכנסה מתחילת שנת המס, מה הסיבה? גם פה בדיוק מה הסעיף הקודם, ברגע שרשום לא הייתה לי הכנסה מתחילת שנת המס עד עכשיו, זה בשביל לקבל נקודות זיכוי של שנה מלאה דרך האישורים של התיאום מס, אז כאן תנו לי הוכחה, הייתם בחול, סיימתם עכשיו שירות בסדיר, תנו איזושהי הוכחה למה לא עבדתם עד עכשיו, שלא עבדתם עד עכשיו וקיבלתם הכנסה. שדמי לידה, דמי אבטלה ושמירת היריון. דמי לידה, אבטלה זה לגמרי הכנסה. זיכוי תושב קבע ביישוב מזכה, מוטב, אז מי שיש לו הכנסות מיגיעה אישית ומתגורר ביישוב מוטב, יש לכם פה את רשימת היישובים, יש לכם גם את הלינק פה איך להגיע לרשימה של היישובים, כל היישובים המוטבים שמזכים אותנו בזיכוי, בגדול מה שצריך לדעת לגבי הזיכוי הזה, שצריך לגור שם לפחות 12 חודשים כדי לקבל את ההטבה רטרו, מהרגע שהוא התחיל להתגורר ביישוב, צריך להביא אישור תושבות, שזה הטופס 1312א, יש לכם פה לינק להגיע לאישור תושבות, ואז אפשר לקבל הטבות, אלה הטבות בסכומים מאוד מאוד גדולים. זאת אומרת, סך הכל, הטבה מקסימלית, למשל, תשימו לב, יש כאן אבו סנן, ההטבה המקסימלית שלו זו התקרה כפול 10%. זה הזיכוי השנתי שהוא יכול לקבל מקסימום זיכוי שנתי. נציין רק שזה רק על יגיעה אישית. כמובן, זה יינתן אך ורק על הכנסות מיגיעה אישית, אז יש לכם גם, הוספתי לכם גם את החישובים, איך זה מתבצע, וסעיף 11 מדבר על אפשרות לקבל דרך תיאום מס גם נקודות זיכוי בגין לימודים אקדמיים ולימודי מקצוע, בגין תואר ראשון, שני, מסלול ישיר לתואר שלישי ורפואה,
יש לנו את חוק ההסדרים שקצת דפק פה את כל הסטודנטים, אז במקום 3 שנים של הטבה על תואר ראשון, אז יש רק שנה אחת, ובמקום 2 על תואר שני יש רק שנה אחת, ובמקום 5 שנים על לימודי רפואה יש רק 2 של הטבה, אתם יכולים לקרוא את זה פה. אבל אפשר לבחור מתי, תודה. אגב, לגבי הנושא של יישובים, מה קורה אם עוברים בין יישובים במהלך השנה? אם זה מעבר בין יישוב מוטב ליישוב מוטב, אז אין בעיה, ההטבה ממשיכה. זה זיכויים שונים. אוקיי? בזיכויים שונים, אבל הוא זכאי. זאת אומרת, אין סתירה מחדש של שנה ביישוב, אוקיי? הוא זכאי במידה והיה 12 חודשים לפחות. ביישוב מוטב, אוקיי? אם הוא עבר בחודש ה-11, הוא לא זכאי לראשון. אבל השאלה לאיפה הוא עובר. אם הוא עובר ליישוב מוטב אחר, אז זה בסדר. טוב, שאלה טובה. אז יש לנו גם הטבות פה בגין תואר, צריך להביא את הזכאות לתואר, זה מה שהם מבקשים בנוסף לטופס 116, את הזכאות לתואר, ואת טופס 119 שצריך למלא, שמתי לכם פה לינק לטופס הזה, ממלאים אותו, ואז אפשר לקבל את ההטבה. ניתן לקבל את ההטבה פעם אחת בחיים, זאת אומרת, אם קיבלתי הטבה על תואר ראשון, ועכשיו יש לי תואר ראשון נוסף, אני לא אוכל לקבל את ההטבה הזו, כי כבר ניצלתי אותה בעבר, אוקיי? וכמובן, הצהרה. אנחנו נסיים פה עם איתם. עכשיו, חשוב לי לציין, מה שאנחנו רואים פה את ההדרכה הזו, יש לנו קורס דיגיטלי מדהים על שימוש בפורטל ובשעם. אני חושבת שאם יש עובד שהוא לא בקיא, אם זה בפורטל ובשם, או בטפסים, או בכל דבר שדורש איזשהו לימוד, ויש איזשהו קורס שיכול ללמד את העובד שלי, במקום שאני אבזבז את הזמן, לגמרי כדאי. אנחנו נוציא עוד מעט את המחירון של הדבר הזה, כרגע אין לנו מחירון, אבל זה באתר. כן, יש לנו גם את האפשרות להגיש את התיאום מס דרך מערכת המייצגים, דרך שם. בואו תסביר לנו איך זה בדיוק עובד. טוב, אז כמו שליאת אמרה, בעצם למייצגים, שזה רואי חשבון, יועצי מס ועורכי דין, ניתן את האפשרות להיכנס לשם כדי לבצע את התיאומי מס. היתרון הגדול של שם לעומת מערכת תיאומי מס באינטרנט, זה שהיא לא חד פעמית. באינטרנט, מה שנקרא נגעת נסעת, אם עשית תיאום מס מקוון, אתה לא יכול לתקן אותו יותר דרך האינטרנט, אתה למעשה חייב לפנות לפקיד השומה דרך מערכת מפ"ל. פה כמייצגים יש לנו יתרון מאוד מאוד גדול, אם טעיתי בתיאום המס, אני יכול לתקן אותו בכל זמן נתון על ידי הוספת מעביד נוסף, או שינוי הסכום, ואני אקבל מיד למייל בעצם תיאום מס חדש. כל מה שצריך זה בעצם ללמוד את המערכת שהיא מאוד פשוטה, היא קצת מיושנת בנראות שלה, אבל האפשרויות שם בעצם הן אינסופיות. יש שם גם את הנושא של קיבוע זכויות, שמי שעשה בעצם קיבוע זכויות, מקבל את הפטור באופן אוטומטי בלחיצה של Enter, בלי לעשות שום דבר. כן, אגב, גם באינטרנט, גם באתר של מס הכנסה הם מוצאים את האישור עם הפטור. אז ככה שזה נהדר, כולל התוספות וכולי. אני רק אראה לכם איך זה נראה, זה לא הכי חדשני שיש, אבל באמת מקבלים את זה. שימו לב שבניגוד לאינטרנט, מי שיש לו עסק למשל, ורוצה לעשות תיאום מס שיכלול בפנים את ההכנסות של העסק, הוא יכול לעשות את זה דרך מערכת שע"ם. עוד דבר שאני לא יודע אם הוא נעשה באינטרנט, יש פה בדיקה של הילדים. אני לא יודע אם באינטרנט הוא בודק. פה בעצם אם אני פספסתי ילד או לא בחרתי נכון את הגיל שלו, המערכת תעורר אותי, תגיד לי, טעית, יש לו 2 ילדים, אין לו ילד אחד. אז זאת אומרת, זה עוד איזשהו יתרון לשם. כן, כן, ובכלל זה כלי אדיר למייצג, זה נותן שירות מהיר, אתה לא תלוי בפקיד השומה בשום אופן,
יש לנו את ההדרכה המלאה בקורס הזה הדיגיטלי שצילמנו. הקורס באמת נותן מענה אפילו לעובד חדש, שאין לו שום ידע מוקדם בשם. השאילתות בעצם מוסברות בקורס הזה. וזהו, אוהד, איתם, היה לי תענוג. להיות איתכם פה בוובינר הזה, ועם כל החבר'ה פה שצופים בנו, שיהיה לכם ערב מענה. תודה רבה לכולם, להתראות, לילה טוב. לילה טוב.